טוב, שלום לכולם. חנן דיבר בעל פה. נירית עשתה לנו מצגת ואני אקרא מהדף כדי לעמוד בלוח הזמנים. שמי זהבי גרוס, אני ראש קתדרת אונסקו לחינוך לערכים, סובלנות ושלום וראש מרכז סלבן גלדר לחקר הוראת שואה וראש ההתמחות לניהול ופיתוח מערכות חינוך לא פורמליות בבית ספר לחינוך באוניברסיטת בר אילן. הם כולם רלוונטיים למה שאני הולכת להגיד מיד. אני אסתמך בדבריי, וכך גם התבקשתי על ידי נירית, על מספר מחקרים שאני עושה בחינוך עם מתבגרים בישראל ובעולם. מחקר בנושא של טיפולוגיה של חילוניות ודתיות בבתי ספר חילוניים בישראל, מחקר על בתי ספר היהודיים בבריסל, פריז וז'נבה, וכן באוסטרליה, סידני, מלבורן, ניו זילנד, הונג קונג, סינגפור, בייג'ין ושנגחאי, מחקר בנושא הוראת דת, SRE, Special Religious Education, בבתי הספר הציבוריים באוסטרליה, מחקר שאני עושה כעמית מחקר במכון טרומן באוניברסיטה העברית על בוגרי החינוך הממלכתי דתי ובעיקר יחסם לתג מחיר, ומחקר מטעם האקדמיה הלאומית למדעים בנושא הוראת שואה בבתי הספר היהודיים והערביים בישראל. לסיום אציין שני פרויקטים מעשיים חדשים שאני עוסקת בהם לאחרונה. אחד, הקמתי באוניברסיטת בר אילן בית מדרש בין דתי לסטודנטים ערבים ויהודים ללימוד טקסטים קנונים דתיים. בית המדרש מפגיש אימאמים ורבנים לניתוח טקסטים קנונים דתיים מזוויות דתיות שונות. בבית המדרש נפגשנו עם הרב דוד סתיו והאימאם איאד עמר מכפר קאסם לדיון ביחסי אברהם ולוט, והאם הפרידה ביניהם הייתה באמת הכרחית. למדנו על עקדת יצחק עם א' ב' יהושע והאימאם איאד עמר והרב שלמה שפר, ובשבוע הבא נלמד עם הקאדי אלחכים סמרה והרב דוד סתיו ביחד עם בת גלים שער על המתת חסד ותפיסת המוות והחיים באסלאם וביהדות. הפרויקט השני שאני רוצה להזכיר הוא פרויקט מיוחד עם תנועות הנוער היהודיות והערביות המתוקצבות על ידי השירות הלאומי האזרחי בנושא השואה, שהקיים השנה ביום השואה הבינלאומי, במטרה להראות איך נושא השואה יכול להיות אמצעי לפיתוח סולידריות ישראלית משותפת בין חברי תנועות הנוער הערבים והיהודים בישראל. לא יהיה לי זמן להיכנס לעניין הזה, אבל אסביר לכם את החזון שעומד ביסודם, שהוא רלוונטי לדיון שלנו. במשך 24 שנים אני מנחה קבוצות הידברות בין סטודנטים ערבים ויהודים אצלנו בקמפוס בבר אילן, שעיקרם פיתוח סובלנות וקבלת האחר. שני הפרויקטים המעשיים החדשים הללו, כלומר בית מדרש בין דתי והפרויקט על השואה, מטרתם ליצור סולידריות ישראלית בין מגזרי השונים של החברה הישראלית, תוך מתן כבוד לנרטיבים המקבילים והסותרים של משתתפי הפרויקט. למרות שהם פרויקטים שיש בהם נוער יהודי ושאינו יהודי, מבחינות מסוימות הם עוסקים עבור היהודים בעיצובה של זהות יהודית ועבור הסטודנטים הערבים בעיצובה של זהות ישראלית פלסטינאית, כי זו פעם ראשונה שהסטודנטים הללו, הן היהודים והן הערבים, עומדים מול עצמם ומול נרטיבים מתחרים שבתוכם הם חיים, והם צריכים להתייחס אליהם ולנקוט עמדה. העבודה הזו היא בבחינת grounded theory או מדע טרנספורמטיבי, transformational science, המתקשר ישירות והוא פועל יוצא של המחקרים שלי בנושא זהות יהודית פלורליסטית וסובלנית, ומהם אני גוזרת את התובנות שאפרט להלן. בהרצאה הקצרה הנוכחית אתייחס לתפיסה החינוכית העומדת ביסוד העשייה הזו במפגש הבין דתי שהוא בעל אופי פלורליסטי, רב תרבותי, סובלני, וכן לדידקטיקה שבאמצעותה מפתחים את הקונספטואליזציה הפלורליסטית סובלנית ומיישמים אותה בפועל. לפיתוח זהות יהודית באופן פלורליסטי וסובלני יש שלושה מרכיבים. א', אחד, הבנת מהי זהות יהודית ומהם מרכיביה ומאפייניה. שתיים, מי אוכלוסיית היעד שאותה אנחנו אמורים לחנך. ושלוש, מהי הגישה החינוכית דידקטית שננקוט. כלומר, אלו אמצעים דידקטיים חינוכיים עומדים לרשותנו כשאנחנו באים לפתח את הזהות הזאת. אפרט בקצרה במה דברים אמורים. אחד, מהי זהות יהודית? הזהות היהודית הינה זהות דינמית בעלת אופי פלורליסטי קונפליקטואלי. היא כוללת בתוכה מתחים קבועים וקונפליקטים בין ערכים ומושגים מתנגשים, והשאלה היא לא כיצד נפתור את המתחים והקונפליקטים, אלא איך נוכל לחיות איתם. שתיים, אוכלוסיית היעד שלנו תקבע כיצד ננגיש את הנושא. כלומר, ההגדרה היהודית תישאר אותה הגדרה,
כלומר הגדרה פלורליסטית, אבל ננגיש אותה באופן שונה לאוכלוסיות שונות בהתאם לצרכים שלהם. בהתאם לצרכים שלהם, ההגדרות הזהותיות השונות שלהם ונקודות המוצא השונות שלהם. שלוש, הגישה החינוכית הדידקטית שבה אני נוקטת במחקרים שלי ובפרויקטים המעשיים הינה הגישה הדיאלוגית. אני מתייחסת לגישה הדיאלוגית כאל קונספט וכאל אמצעי דידקטי. באופן מעשי, התהליך החינוכי של עיצוב הזהות היהודית בעלת האופי הפלורליסטי סובלני נעשה באמצעות מפגש בלתי אמצעי ואינטראקטיבי עם בני אדם, עם חפצים, עם טקסטים, עם אתרים, כמובן בביקור באתרים, כאשר התהליך החינוכי נעשה תוך כדי שימוש במה שנקרא experiential learning, שימוש בדרמה יוצרת, מיינדפולנס, שילוב אמנויות, משחקי תפקידים וסימולציות. במהלך השנים פיתחתי גישה חינוכית מחקרית שגם כתבתי עליה, שאני קוראת לה contestation, שבא לידי ביטוי בספר שלי, The Contested Role of Education in Conflict and Fragility. ועל פי הגישה הזאת, התהליך החינוכי יכול להתרחש רק אם הוא ממוקם באזורי קונפליקט, ותפקידו של התהליך החינוכי להבין את האינטרסקציה שבין המרכיבים השונים של תפיסות אידיאולוגיות שונות. כמו כן, אני משתמשת בידע מתוך פרויקט המחקר שלי שיצא עם פרד דרווין בנושא של Intercultural Competence in Education. ראשית, אני מאמינה שחינוך לזהות יהודית חייב לצאת מנקודת מוצא של חינוך לקונפליקט, שפירושו שהחינוך צריך לעסוק לא בתפיסות הרמוניות, כלומר איך אנחנו מיישבים בין הסתירות הזהותיות והגישות הזהותיות השונות שקיימות בין החלקים השונים של העם היהודי, אלא איך אנחנו לומדים לחיות עם הקונפליקטים השונים ודווקא לזהות את המפריד בינינו על מנת אחר כך להתחבר ולהיות פתוח וסובלני יותר. אני מציעה שלושה שלבים לעבודה החינוכית במסגרת חינוך יהודי פלורליסטי. אחד, מיפוי מרכיבי הזהות. שתיים, הפיכת המוכר לזר. ושלוש, הפיכת הזר למוכר. אפרט במה דברים אמורים. מיפוי מרכיבי הזהות תוך התמקדות במיפוי הקונפליקטים בתוך הזהות. למעשה יש לנו צורות שונות של מיון שאני משתמשת בהן במחקרים שלי למיפוי המתחים והקונפליקטים שמהם מורכבת הזהות היהודית. אחד המאפיינים המרכזיים של הזהות היהודית הוא פיצול וריבוי, לדוגמה דתיים חילוניים, השקפות פוליטיות שונות, ימין, שמאל, גישות ליברליות ושמרניות, ויש אופנים שונים נוספים לניתוח מרכיבי הזהות, כמו ההבחנה שבין מרכיבים פרטיקולריסטיים ואוניברסליסטיים, בין קודש וחול, בין דת ומדינה, בין מסורת ומודרנה, ובמחקרים אחרים שערכתי, המיון שלי היה בין מרכיבים של עם, ארץ ותורה, עם, ארץ ואו דת, למשל במחקרים אצל לא דתיים, בין מרכיבים של חינוך דתי, חינוך לאומי וחינוך מודרני, או במחקרים אחרים שעשיתי, לדוגמה בחינוך הדתי, ואת אותם מיונים עשיתי גם במסגרות לא יהודיות, במסגרות של חינוך דתי, בשאלה של זמן, מקום, ערכים ושפה, שפירושו של דבר בהקשר למימד הזמן, למשל, עשיתי הבחנה בין גישה היסטורית אמפירית לבין גישה א-אמפירית להיסטוריה. כלומר, האם האירועים ההיסטוריים מתרחשים סתם או שיש יד אלוקית שמכוונת את ההיסטוריה? האם יש היסטוריה אחת או היסטוריות רבות, גישה סלקטיבית להיסטוריה מול גישה בלתי סלקטיבית להיסטוריה? שימוש בלוח עברי לעומת שימוש בלוח גרגוריאני? ובהקשר לקטגוריה שקראתי למקום, עשיתי הבחנה בין התייחסות ריאלית לארץ מול התייחסות מיתית, וההבחנה הזאת מסייעת להבין את תפיסות מקום, מה שנקרא sense of place של הנבדקים, ומאפשרת ניתוח תפיסת הסיכון לגבי המקום. כלומר, יש נבדקים לדוגמה שלא תפסו את גוש קטיף או חבל עזה כמקום מסוכן, או אחרים במחקר שלי היום שלא תופסים את שכונת מעלה הזיתים על הר הזיתים או את שכם כמקום מסוכן, לעומת אחרים שכן תופסים אותה כמקום מסוכן. ויש לכך השלכות מרחיקות לכת על ההגדרה היהודית דתית שלהם ועל היכולת שלהם להיות לא סובלניים או סובלניים כלפי אחרים מקבוצת הפנים, האינגרופ, או מקבוצת החוץ, האאוטגרופ. לפיכך נמצא שתפיסת מקום היא פועל יוצא של תפיסה אפריורית אידיאולוגית יותר מאשר כמקום פיזי גיאוגרפי. בהקשר התרבותי, שלוש, בהקשר התרבותי ערכי מצאתי בקרב הנבדקים היהודיים בארץ ובעולם
הבחנה בין ערכים לאומיים לדתיים, בין ציוניים לדתיים. לדוגמה, הציונות הדתית הינה בעלת מאפיינים של ציוניות דתית ודתיות ציונית, בשונה מהדתיות החרדית לדוגמה. הבחנה נוספת ניתן למצוא בין דמוקרטי ודתי ובין מדינת, בתפיסה של מדינת כל אזרחה ומדינת הלכה וכו'. בהקשר של השפה, אמרתי שיש ארבעה דברים, זמן, מקום, ערכים ושפה. בהקשר של השפה אנחנו מבחינים בין שפה אידיאולוגית חזונית מול שפה רגילה. למשל, השימוש במילים שטחים כבושים או שטחים משוחררים איננו הבדל שפתי סמנטי, אלא הבדל אידיאולוגי שיש לו השפעה מרחיקת לכת על השיח. למעשה ניתן לראות בקרב הנוער פעמים רבות נטייה לקצוות השמרניים או הליברליים, וכן ניתן לזהות פנדמנטליזם דתי, אבל גם אני מזהה במחקרים שלי פנדמנטליזם חילוני, ואנחנו מאבדים את המיינסטרים, כלומר את דרך האמצע. בעיקר הדבר ניכר כשאנחנו כאנשי חינוך לא נותנים מענה חינוכי במסגרות הפורמליות והבלתי פורמליות לדרך האמצע, אלא נגררים לקצוות. זה מה שאנחנו עושים בשלב המיפוי. אנחנו מראים כי השיח החינוכי יהודי הוא מעבדה שיש בה אינטרסקציה של סטים חופפים של קונפלקטים ערכיים שמתקיימים בה במקביל או בו זמנית בתהליך דינמי מתמיד של פיצול וחיבור המאפיינים דרך אגב חברה פוסט מודרנית. הקונפליקטים הללו לא ייפתרו, אלא יש ליצור מנגנונים חינוכיים שיוכלו להכיל. כאמור, אמרנו שלב הראשון או שלב המיפוי, אני רואה שאומרים לי שיש לי שתי דקות, אז השלב השני, שתי דקות. הפיכת המוכר לזר, כלומר תהליך של הזרה, אין לי אפשרות להסביר לכם את התהליך הזה שהוא תהליך מדהים, שהוא מבוסס על התהליך הראשון, והתהליך האחרון זה באמת הפיכת הזר למוכר, כלומר הדרישה להתייחסות ביקורתית, שיפוטית, לדעות השונות של המשתתפים בקבוצה מתוך כבוד לאחר. אלה שני תהליכים שונים לחלוטין, ואני עובדת איתם באופן מעשי, בפועל, גם עם קבוצות העבודה וגם עם קבוצות המחקר. המטרה שלי היא שהמשתתפים בתהליך החינוכי יהודי הפלורליסטי ישבו באי נחת על הכיסא ויצאו מאזור הנוחות האינטלקטואלי שלהם לעבר מחוזות קונספטואליים חדשים, ויצאו מעצמם באמצעות איזושהי חוויה מטלטלת שאני עושה בטכניקות של החינוך הבלתי פורמלי ולמידה חווייתית, ויחזרו אל עצמם. זהו מסע אינטלקטואלי מפרך המשלב היבטים קוגניטיביים ורגשיים בשילוב של social emotional learning שדורש אומץ ויושר אינטלקטואלי ובעיקר אמפתיה, כבוד לאחר ואהבת האדם. תודה רבה.